יורידו מהם את המכס, זה מכת מוות לכל העובדים. פשוט, אתה לוקח את העובדים האלה ואין מה לעשות, והם נמצאים מאוד בשכר נמוך, ככה שאין פה בכלל מה לנגוע. אתה היום הורדת את המכס, עוד שנה זה יחזור לך בדלת השנייה, כמו שאומרים. חבר הכנסת דני דנון מהליכוד הגיע לטירת כרמל כדי לשמוע את הדברים הקשים הללו. מפעל יונה לייצור שימורי טונה נמצא בסכנת סגירה בעקבות חוק הורדת המיסוי על יבוא טונה, שיביא לאי כדאיות הייצור בארץ. הנפגעים הישירים יהיו כמובן עובדי המפעל, שמרביתם עולים חדשים ואנשים קשי יום. מחר תהיה בעיה במפעל כזה, אותה אוכלוסייה תתייצב אצלי וברווחה. אצלי בבקשה להנחות בארנונה, אצלי בבקשה אחר כך להנחות אני לא יודע איפה, ואחר כך אתה תתמודד מול העיקולים על המשפחות האלה, ולא אחר כך מול ה... ולא עומדים בתנאי המשכנתה שלהם. כי זה באמת, זה נותן את הכל, כאילו. גם אנחנו משלמים משכנתה, גם הכל, כאילו, זה מאוד עוזר. כי הנושא הוא לא פשוט. מצד אחד יש רצון של הממשלה להוריד מחירים. אז רוצים להוריד מיסים כדי שהמוצרים יהיו יותר זולים. מצד שני, כמו שראינו פה, הורדת מיסים כזו, המשמעות שלה היא פגיעה במאות משפחות. היום הם ישלמו מחיר זול, אבל בעתיד הם ישלמו ביוקר, כי זה לא מתאים. היום אתה הולך ומוריד את המכסים ב-50%, ולבעל הבית לא נותר אלא רק לסגור את המפעל לאלתר. ההחלטה על הורדת המיסוי על יבוא הטונה אמורה להיות מאושרת בקרוב. עד אז נותר לראש העיר ולעובדי המפעל להילחם. אלה נפגשו עם הבעלים וקיבלו מסר ברור. הוא אמר שאנחנו צריכים כרגע להילחם על החיים שלנו, כי ברגע שהחוק הזה יתקבל, פשוט למחרת המפעל סגור. אין לעובדים לאיפה ללכת, אין להם עבודה. ובמקום הזה שיש פה אין פרנסה. זה לא כל כך קל, על כל משרה יש פה 10 ו-20 אנשים. החוק הזה נמצא כבר לקראת ההחלטות האחרונות שלו. אבל אני חושב שאנחנו נאיץ את המהלכים מול כל האפשרויות, מול כל המשרדים הקיימים שנוגעים בדבר, וכמובן ועדת הכספים, ואני מאמין שהמפעל הזה ימשיך לעבוד. החוק המדובר אמור, כפי שאתם מבינים, להשפיע ישירות על אוכלוסיות חלשות, שצריכות לקוות שדנון וחברם יצילו אותן. אנחנו נוביל דיון בוועדת הכספים של הכנסת, שאחראית נושא המיסוי, ושם נזמין גם אתכם לבוא עם נציגים ולהציג את הדברים. והוא הבטיח שהוא יזמן אותנו לוועדת הכספים, להעלות את הבעיה שלנו, בשביל להוריד את הסיפור הזה עם פרק היום, כמו שאומרים, לא להשאיר את זה בכלל. עכשיו שהוא יכול לעזור? כל עוזר, ככה לימדו אותי, כל בן אדם משפיע,